ערב טוב, כאן ירון, לונדון. היום במסגרת חגיגות יום הולדת 60 לאסתר טפירו, נארח אותה במזל טוב באולפנינו בקריית אתא, וכתבתנו טוהר טפירו תראיין אותה. זאת בתקווה שתואיל לענות. אז טוהר, אלייך בבקשה. תודה ירון. במסגרת כתבה ליום הולדתך ה-60 ראיינתי אותך בביתך במסווה של עבודת שורשים. למדתי על ההיסטוריה שלך ורציתי גם לברך אותך. לסבתא יקרה, הנה הגיע גיל 60. איך לא שמים לב וכמו מטוס חולפות להם השנים. תמשיכי להיות סבתא נהדרת, שדואגת, עוזרת, קונה דברים ותמיד משקיעה בכל הנכדות. בשבילי את סבתא פשוט מושלמת. וכמובן איך שכחתי לאחל לך המון בריאות. אוהבת אותך, טוהר. ונעבור לרעיון. מהו שמך? טיטי טפירו. מהו תאריך הלידה? 3/4/52. 60 שנה בול. היכן נולדת? במרוקו, בעיר מרקש. מהו שם בית החולים והיכן התגוררו הורייך באותה תקופה? באותה תקופה הוריי התגוררו עדיין במרוקו, במרקש, ואני נולדתי בבית חולים שנקרא ממוניה. מה משמעותו ומה מקורו של שם המשפחה שלך? לשעבר או כרגע? שם נעורים. נעורים, השם הוא בוזגלו, וזה בא מהמילה כאילו זג, ענבים. האם שונה שם המשפחה בעבר? לא. באיזו שפה דיברו בבית הורייך? במרוקאית וגם בעברית בישראל. כמה אחים ואחיות יש לך? עוד 9. מתי ואיפה הם נולדו? אחד נולד במרוקו, וכשעלינו לארץ בשנת 56 הבאנו אותו כשהוא היה בן 10 חודשים. איך קראו לו? דוד. כן. ואני עליתי בת 4 שנים לארץ. סבתא לא זוכרת הרבה ממרוקו? לא, אני לא זוכרת הרבה ממרוקו, רק את היציאה ממרוקו ואת ההפלגה בים. כיצד עליתם לארץ, במטוס או באונייה? באונייה, ואז עלינו בשנת 56, שבדיוק פרצה מלחמת סיני, והדרך לארץ ישראל ארכה כ7 ימים, באונייה ישנה שקראו לה ארצה. ירדנו בחיפה, בנמל חיפה, ולקחו אותנו כמו את כל העולים הראשונים במסעיות אל עתלית. האם לקחת איתך הרבה זיכרונות מהעיר? מאיזו עיר? ממרוקו? לא, אני לא זוכרת הרבה. אני זוכרת את שער העיר שיצאנו, ואת הכותוביה. כותוביה זה מסגד גדול של המוסלמים בעיר. זה כל מה שאני זוכרת. מה אהבת לעשות בילדותך כשגרת במרוקו? אינני זוכרת. בארץ? ובארץ? בארץ שיחקתי כמו כל הילדים, כל מיני משחקים. יכולת להשתלב? לא, היה מאוד קשה. השפה הייתה זרה והקליטה הייתה מאוד קשה. במיוחד שלא ידענו את השפה. לא ידענו לדבר עברית, וההורים מאוד התקשו, והייתי צריכה ללמוד מהר מאוד את השפה על מנת להשתלב ולעזור למשפחתי. באיזה בית ספר למדת? למדתי בחיפה, בבית יצחק, בית ספר בית יצחק, ולאחר מכן למדתי בבית ספר אבן גבירון. הלכת ללמוד באוניברסיטה? לא למדתי באוניברסיטה, אבל הלכתי לתיכון, קראו לזה אורט
שפרינצק, ולמדתי שם תפירה וגזירה. מה היה חלום הילדות שלך? שיהיו לי ילדים טובים, שאני אגדל אותם ויהיו בריאים, ויהיה לי בית גדול ויהיה להם משפחה משלהם, ואני אזכה לראות אתכם, את הנכדים, את הנכדות. האם הגשמת אותו? כן, ודאי. מתי ואיך הכרת את סבא? הכרתי אותו בשנת 68, שהיינו בדרכנו לעבודה. הוא עבד, סבא יצחק, אבא של אלי. הוא עבד במכונאי בפורט, ואני עבדתי במתפרה בעיר. וככה נפגשנו באוטובוס והכרנו, וזהו. זאת דרך ההיכרות שלנו. מתי החלטתם להתחתן? כעבור שנתיים, ב-71. היכן וכיצד סבא הציע לך נישואים? הוא הציע לי. תוך התקופה שהיינו, בזמנו לא היו קוראים ברך ומבקשים את היד. בזמנו היינו מדברים ומסכמים בינינו. מתי תהיה חתונה, באיזה מקום, הולכים להורים. הולכים להורים, יש ביקושים, היו אירוסין, היה... ככה בערך הייתה התקופה של החיזור. מתי והיכן התחתנתם? באיזה תאריך? ב-21 לינואר 71 באולמי הרצל בחיפה. מה לבשת בחתונה? שמלת כלולות לבנה ויפה. מי השתתף בחתונה? כל בני המשפחה, כמובן, חברים של אז. מתי אני נולדתי והיכן? ב-19 לאוגוסט ב-2002. אוקיי. היכן? באיזה בית חולים? כרמל. כרמל? אני כבר לא זוכרת. בית חולים כרמל. היכן היית כשנולדתי ומי בישר לך על זה שנולדתי? אבא שלך בישר לי, אבא אלי, בישר לי ב3 לפנות בוקר על הולדתך. היכן היית? הייתי בבית. ישנה, והוא העיר אותי מתוך שנה. מה הרגשת שאבא בישר לך? הייתי מאוד מאוד נרגשת. התרגשתי מאוד ולא ידעתי מה לעשות עם עצמי אותו יום, כי זה היה לילה. יכולתי לקום ולעוף לבית חולים לראות אותה. איך הרגשת שראית אותי בפעם הראשונה? מאוד התרגשתי. זו נכדה ראשונה. את היית הנכדה הראשונה שלי, ומאוד מאוד שמחנו לראות אותך ולהחזיק אותך, ויש תמונות שלך גם. ואחרי זה נולדה שיר, ואחרי זה הדס, ולאחר מכן נולדה טליה. זהו, ונקווה לאבא. כן, אסתר היקרה, אוהבת פרח, אוהבת שושן, אוהבת שירה, אוהבת שמחה, אוהבת ריקוד, אהבה כבירה, אך מילים אכבירה. את נפלאת כחידה כשמך אסתר, שנונה וחדה. חכם לב יבין את מסירותך ללא גבול, לי, לילדים, לנכדים, לנכדות, ואפילו למרות המגבלות וכאילו שאין לך כאלה. אופטימית ללא תקנה, כל מצב קשה הופך אצלך לקל ביותר, ותמיד זה יהיה בסדר. זה לבית החדש. אף אחד מבני הבית לא האמין לך שאנחנו נגיע פעם לבית החדש. אסתר, תהיה ברוכה כמו אסתר המלכה, תאריכי ימים בטוב ושנותייך בנעימים, ותמשיכי להיות אופטימית ותגשימי את כל המשאלות שלך, ותזכי לעוד הרבה נכדים ונינים. כל הכבוד.
רצינו לברך אותך ליום הולדת 60, שקודם כל תתחילי לחיות. 60 זה לא לשבת בבית מול הטלוויזיה, זה לצאת, ללכת לחוגים, ללכת לפגוש חברות חדשות, לעשות דברים חדשים שעוד לא הספקת לעשות עד היום, וזה הזמן בדיוק לעשות. ומאחלים לך הרבה בריאות, הרבה אושר, נחת מהילדים, מהנכדות, שתגשימי את עצמך ואת כל מה שאת רוצה לעשות בחיים, ותהני. וכמובן, שתהיה לכם זוגיות טובה ומאושרת יחד. וכולנו אוהבים אותך מאוד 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 מאוד. עכשיו. את גם סבתא וגם אמא, גם נכדה וגם נינה, וגם נינה, בקיצור את מתחדשת כמו עונות שנה. אמא, הרבה מזל טוב מכל הלב. 60 זה 20 החדש. תצאי, תבלי, תעשי חיים. הגיע הזמן, הרבה בריאות, אושר, תצאו מהבית, תבלו קצת, לא יזיק לכם. תהיו סוף סוף, תהיו סוף סוף, תשנו את השגרה שלכם. הגיע הזמן גם קצת לבלות מהחיים בגיל 60, אז הנה זאת ההזדמנות שלכם, ההזדמנות בפתח, ועכשיו הגיע הזמן לצאת, לבלות, ליהנות מהחיים, וזה מה שאנחנו מאחלים לך מעתה ואילך. תכל'ס, לבד מספיק. יאללה, קדימה. אני יושבת וחושבת מה אפשר לאחל לך ליום הולדת ה-60. בחוף יום הולדת יש בלי סוף. המון בריאות ושמחה, כמובן שהכל נכון, אבל נראה לי שהברכה אינה שלמה. אני מאחלת לעצמי לאהוב את הילדים שלי כמו שאת אוהבת את ילדייך ונכדותייך ללא תנאים, באופן שאת דואגת ומגוננת כאילו מילדים קטנים. אסתר, יש לי היום משפחה מדהימה עם שתי בנות מדהימות ויפות שאותך הן מאוד מאוד אוהבות. אני מאחלת לך שתאהבי את החיים ללא גבולות, נצלי אותם בתבונה, כי יש לך עוד הרבה למה לצפות. ואהבה, קרן. אסתר היקרה, ליום הולדתך ה-60, אאחל לך אושר, בריאות וחיים ארוכים עד 120, שתמשיכי לבשל ולהכין לנו מטעמים, ותמשיכי לאהוב את כולם ללא תנאים. אני מאחל לך שתאהבי את החיים ללא גבולות, כי יש לך עוד הרבה למה לצפות. בזאת אסיים את הברכה, ואאחל לך אחלה מסיבה. מזל טוב! לנו בת 60! את מבשלת מדהים! סבתא שדואגת ואוהבת. ואנו מאחלים לך ליום ההולדת. שתזכי לעוד הרבה שנים. רגע. שתדעי שאנו אותך אוהבים ומאחלים. הרבה בריאות, שדס. מזל טוב. נשיקות וחיבוקים. שתהיי בריאה ותחלימי במהרה. מזל טוב. לסבתא יקרה. מזל טוב, בת 60. אושר, בריאות, הצלחה. שתהיי בריאה. שיעבור לך הכאב. מאכלות. הדס, לולי, הכלבה שלך, שיר, אבא ואמא. זהו. אני רוצה לאחל לך המון בריאות, אושר ואושר. שתהיי יפה וגם חכמה מכל הלב. קראת לי אסתר שרציתי לשכוח, בת 60 פוקחת עין ונועלת נעלה, יום גדול ממתין בפה. אין בעולם אהבה כמו אהבה של אמא. יאללה נו גה
שנת 1952. בארץ ישראל חוגגים את יום ההולדת הרביעי למדינה. בעיר מרקש אשר במרוקו הרחוקה, בבית החולים ממוניה, נולדה אסתר בוזגלו. כן, לא ברביעי לחמישי ולא בשלישי לרביעי. ב-1952 בשעה 8:17 בתאריך 28 למרץ נולדה אסתר בוזגלו. כעבור 6 ימים השתחררת מבית החולים ולראיה תעודת הלידה שלך. בעת רחמים בין השמשות סחיב הגלח סודי סועי אומרים יש בעולם נעוריי הכניסיני תחת כנפך מקלט ראשים, כן תפילותיי הנידחות. ועוד אחד לך אתבדל, כבשיני ספר בלהבה. אומרים אהבה יש בעולם הזאת אהבה. הכניסיני תחת כנפך והיילי אל ואחור היא חקר מקלט ראשים, כן תפילותיי הכוכבים הרימו אותי, היה לי חלום, אך גם הוא עבר. עתה יש הכל, בעולם יש לי הכל. הכניסיני תחת כנפך והיילי
את ראשו של הגלבוע מישהו צבע אדום, מן אלמותי הגבר כהאיר היום. בת 60 פוקחת עין ונועלת נעלה, יום גדול לומד בפתח, זה היום שלה. יום גדול לומד בפתח, יום צעיר וחדשני, מגהצו את קמטיה ומוחק שנים. כי אמיתית היא ולא סמל ולא דגל ולא עוד, העבר מאחוריה היא צופה את הבאות. כי אמיתית היא ולא סמל ולא דגל ולא עוד, העבר מאחוריה היא צופה אל הבאות. העבר מאחוריה היא צופה אל הבאות. את ראשו של הגלבוע מישהו צבע אדום, צבע אדום, אלמותי הגבר כהאיר היום. בת 60 פוקחת עין ונועלת נעלה, יום גדול לומד בפתח, זה היום שלה. בת 60 על פי הלוח, אך בשאר המובנים היא בת 16 בקושי או בת 6 שנים. כי אמיתית היא ולא סמל ולא דגל ולא אור, העבר מאחוריה היא צופה אל הבאות. כי אמיתית היא ולא סמל ולא דגל ולא אור, העבר מאחוריה היא צופה אל הבאות. העבר מאחוריה היא צופה אל הבאות. מלצידי הולכת לאורך המסע, עם כל חלום, עם כל מבט. אמא, מי את כולי עוטפת בחום שלא נגמר, באהבה בדאגה. אמא, רק תחבקיני ותרימי, יקרה לי מכולם. אל תשתני לי, אל תלכי לי, לעולם, לעולם. את הדרך את יודעת, אל הלב שאין לו סוד, בנפשי ידך נוגעת ועוטפת את הכל. ומי את כולה נותנת בלי צל של חרטה, בנשמתה אליי קרובה. אמא יקרה, אף פעם לא נשברת, אף פעם לא טועה. את הדמעה שלי מוחה. אמא, רק תחבקיני ותרימי, יקרה לי מכולם. אל תשתני לי, אל תלכי לי, לעולם, לעולם. את הדרך את יודעת, אל הלב שאין לו סוד, בנפשי ידך נוגעת ועושה
לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, ואיך מוצאים את ההבדל שבין לקחת ולקבל. או תלמד לתת, לגלות סודות בסתר, להתיר את צבח הקשר, כשהלב בך נצבט, מכל חיוך, מכל מבט. אתה נזהר, אתה יודע, וחוץ ממך איש לא שומע, פוסע בין הדקויות וממלא שעות פנויות. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, או תלמד לתת. אתה לומד עם השנים לבנות ביחד בניינים, לחיות עם כל השינויים, לרקום איתה סיפור חיים, ולעבור ימים קשים במצוקות בריגושים. תמיד לדעת לוותר, ואת הטעם לשמר. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, עוד תלמד לתת. הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, עוד תלמד לתת. לראות בתוך הנפילה שיש מקום למחילה, תמיד אפשר שוב להתחיל, כמו יום חדש, כמו כרגיל. לתת את הנשמה ואת הלב, לתת כשאתה אוהב, עוד תלמד לתת. שרציתי לשכוח וגיליתי שמחה במקום שרציתי לברוח. קראת לי אסתר ועיניך דממה, שנינו למדנו באותה שממה. אמרת לי אסתר, הפסקתי לדהור,
ואת כל המרחב לא יכול לחזור. במקום שהכרת יש בורות עמוקים, צמחתי כנפיים ואין לי פנים. אמרת לי אסתר, אל תביטי בי גם, שנינו יודעים, אז בואי נשכח. תמשיכי ללכת, אלוהים איתך, אני פה נרדם, אותי הוא שכח. תשירי אסתר בשבילי, תשירי. עכשיו. רגע, סליחה. אמא, לרגל יום הולדת 60 רציתי לברך אותך. נו. רגע, תני לי 2 דקות. אתה מצלם אותי עכשיו? לא. אני רואה פלאש. לא. טוב. 60. אני לא מצלם. אני לא מצלם לפי... שנת 1952 בארץ ישראל חוגגים את יום ההולדת הרביעי למדינה. ב-28 למרץ בשעה 8:17 בעיר מרקש אשר במרוקו הרחוקה, בבית החולים ממוניה, נולדה אסתר בוזגלו. כן, לא ב4 לחמישי ולא ב3 לרביעי. לפני הפעלולים, אבא, אמא, תואר ומעוקבת עלייה. תעשה לי ככה. שקט, נו. מזל טוב, סבתא, מזל טוב. סבתא, מזל טוב. קוראים לי לולי, אני לולי.